מוד. מה זה אומר סינדרום התינוק החמוד? אז אני, מהלך כל שנות חיי, עוד לא נתקלתי בהורה אחד שחושב שהילד שלו מכוער. במיוחד אמהות, זה עובד חזק אצלהם. כל אמא מסתכלת על התינוק שלה, רואה מלאך יפהפה, פשוט דבר מדהים, ומזמינה אותך לראות תמונות ולבוא להתרשם בפנים מול פנים. אבל ברוב המקרים שאני באמת הולך, תינוק לא משהו. חלק מהמקרים אפילו אפשר להגדיר טיפה מכוער. אז למה ההורה רואה תמיד את היופי, בעוד שבאופן אובייקטיבי יש שם כיעור? עכשיו, אם זה נכון לגבינו בתור הורים, אז מה אם אנחנו הורים של המוצר החדש? מה אם זה פרויקט שאנחנו בתור מנהלים עבדנו עליו שלוש, ארבע, חמש שנים, השקענו דם, יזע ודמעות, למכור אותו לאנשים אחרים? האם אנחנו באמת מסוגלים, גם אם נרצה, לשים את הדעה הקדומה הזאת בצד, ולהגיד, התינוק שלנו מכוער.